שלום לכולם, הפעם ננסה לפתור בעיות יחס מתקדמות יותר. ובכן, ניגש למלאכה. נניח שנתונה לנו כיתה שמספר התלמידים הכולל בה, נרשום את מספר התלמידים בכיתה, המספר הכולל הוא 57. ידוע לנו גם שהיחס בין מספר הבנות למספר הבנים הוא 4-15, כלומר על כל 4 בנות יש 15 בנים. עד עתה זו נראית בעיית יחס פשוטה למדי. השאלה היא כמה בנים צריכים לצאת מהכיתה כדי שהיחס בין מספר הבנים למספר הבנות ישתנה ל 4-11. כלומר, על כל 4 בנות יש 11 בנים. זו שאלה מעניינת. כדאי לענות עליה, נמצא תחילה כמה בנות וכמה בנים יש בכיתה. למדנו איך לחשב זאת במצגת ההקדמה לבעיות יחס. אנחנו יודעים שמספר הבנות ועוד מספר הבנים בכיתה הוא 57. נתון שבכיתה יש 57 תלמידים. אנחנו יודעים גם מהכפלת שני אגפי המשוואה, G חלקי B שווה 4/15, G זה בנות, B זה בנים, שמספר הבנות בכיתה שווה ל4/15 כפול מספר הבנים B. אתה נציב את מספר הבנות במשוואה, G ועוד B שווה 57, ונקבל את המשוואה 4/15 כפול B, ועוד B שווה ל57. ומכאן 19/15 כפול B שווה ל57. נמשיך כאן מתחת לשאלה שרשמנו. הופ, מה שרשום למעלה לא שייך, נפריד בקו כדי שלא נתבלבל, והגענו. ובכן, B שווה ל57 כפול 15/19. נרשום גם את ה57 מעל קו השבר. פשוט הכפלנו את שני אגפי המשוואה ב-15/19. נחשב, 57 לחלק ל-19 שווה ל-3, והתוצאה היא B שווה ל-45. אנחנו יודעים שהמספר הכולל של ילדים בכיתה, מספר הבנות ועוד מספר הבנים הוא 57, ולכן מספר הבנות הוא 12. 57 פחות 45. מצוין, אנחנו יודעים אם כן שבמצב ההתחלתי יש בכיתה 45 בנים ו-12 בנות. נרשום זאת. יש 12 בנות ו-45 בנים. השאלה היא כמה בנים צריכים לצאת מהכיתה כדי שהיחס בין מספר הבנות למספר הבנים יהיה 4-11. ובכן, מספר הבנות בכיתה הוא 12 ומספר הבנים 45. נניח ש-X הוא מספר הבנים שצריכים לצאת מהכיתה. אם X בנים יוצאים מהכיתה, היחס בין מספר הבנות למספר הבנים משתנה ל-12 ל-45 פחות X, פחות מספר הבנים שיצאו. נחשוב על כך פעם נוספת. במצב ההתחלתי יש בכיתה 12 בנות ו-45 בנים. X בנים יוצאים מהכיתה, כך שהיחס החדש משתנה ל-12 ל-45 פחות X. אנחנו יודעים גם ממה שנתון בשאלה שהיחס החדש הוא 4-11. יש לנו אם כן משוואה עם נעלם אחד, ואנחנו יכולים לחשב את X. נשמע מסובך? למעשה הפתרון פשוט. חישבנו כמה בנים וכמה בנות יש בכיתה, X מציין את מספר הבנים שיוצאים מהכיתה, והיחס החדש בין מספר הבנות למספר החדש של בנים, שהוא 45 פחות X, והוא שווה ליחס החדש. נחשב לכמה שווה X. נכפיל בהצלבה את שני אגפים. 12 כפול 11 שווה ל-132. ו-132 שווה ל-4 כפול 45, זה 180 פחות 4x. מכאן קל לחשב לכמה שווה x. 4 מינוס 4x שווה למינוס 48, אני יכולים גם להעביר ההפך. ו-x שווה ל-12, פתרנו את הבעיה. אם 12 בנים יצאו מהכיתה, היחס החדש בין מספר הבנות למספר הבנים יהיה 4-11. נבדוק את התוצאה.
אם 12 בנים יוצאים מהכיתה, היחס החדש במספר הבנים למספר הבנות הוא 33 חלקי 12. מספר הבנים, 12 חלקי 33, שנשארים בכיתה, הוא 45 פחות 12, 33, מצמצם 3, נקבל את היחס החדש. יחס של 4:11. ובכן, הפתרון שלנו נכון. הצלחנו לפתור בעיה שנראתה בתחילתה מסובכת מאוד, פשוט חשבנו וחשבנו בדרך אלגברית. נפתור בעיה נוספת. ננקה את הלוח. נניח שנתון לנו היחס, נרשום אותו. נתון שהיחס בין מספר התפוחים למספר הבננות בסקית הוא 5:19. ידוע גם שכאשר מוסיפים לסקית 23 בננות, היחס בין מספר התפוחים למספר הבננות, נרשום את מספר הבננות, יש לנו 23 בננות נוספות, משתנה ל-10:61. השאלה היא, מהו המספר הכולל של פירות בשקית? מהו מספר הפירות לאחר שמוסיפים את הבננות? בשאלה שרשומה על המסך, מסתתר הרמז לתשובה. היחס בין A ל-B. A מציין את מספר התפוחים, ו-B מציין את מספר הבננות. ובכן, היחס בין מספר התפוחים למספר הבננות הוא 5:19. כאשר מוסיפים 23 בננות, משתנה היחס ליחס החדש שבין מספר התפוחים למספר הבננות ועוד 23. היחס החדש שווה ל-10 חלקי 61. ובכן, איך נפתור את הבעיה? גם הפעם יש לנו שתי משוואות ושני נעלמים. נתחיל במשוואה השנייה, היא קצת יותר מסובכת. נכפיל בהצלבה את שני אגפי המשוואה, ונקבל את המשוואה 61A שווה ל-10B ועוד 230. נחלק את שני אגפים ב-61 ונקבל את המשוואה A שווה ל-10 חלקי 61 כפול B ועוד 230 חלקי 61. בסדר? נחזור למשוואה הראשונה ונכפיל את שני אגפים ב-B. המשוואה המתקבלת היא A שווה 5 חלקי 19 כפול B. טוב, בשתי המשוואות האגף השמאלי שווה ל-A, כך ששני אגפים שווים, ונוכל לרשום את המשוואה כ-5 חלקי 19 כפול B שווה ל-10 חלקי 61 כפול B, 61, נכון? כן, כפול B, ועוד 230 חלקי 61. ולחשב את הערך של B. משוואה נראית אולי מסובכת, אך זו בעצם משוואה לינארית פשוטה. לא נשאר לנו הרבה זמן עד לסיום המצגת, ולכן נפתור את המשוואה בזריזות. הפתרון הוא B שווה 38. איזה כיף. ובכן, B שווה ל-38, וידוע שהיחס ההתחלתי הוא 5:19. מכאן הדרך קצרה לפתרון הבעיה. נציב את ערך B שחישבנו במשוואת היחס ההתחלתי, ונקבל A שווה 5 חלקי 19 כפול 38 שווה 10. המספר ההתחלתי של תפוחים הוא 10, והמספר ההתחלתי של בננות 38. מכאן המספר ההתחלתי של הפירות הוא 48. למספר הזה עלינו להוסיף 23 פירות, מספר הבננות הנוספות. נחשב, 48 ועוד 23 שווה ל-71 פירות בסך הכל. נחזור בקצרה על שלבי הפתרון. נתון היחס בין התפוחים לבננות 5:19. A הוא מספר התפוחים, B מספר הבננות. לאחר שמוסיפים 23 בננות, מספר הבננות הוא B ועוד 23. והיחס החדש במספר התפוחים למספר הכולל של הבננות הוא 10:61. נעזרנו בשתי המשוואות האלה, שתי משוואות בשני נעלמים, כדי לפתור את הבעיה. תחילה ביטלנו את A באמצעות B, ועל ידי הצבא חישבנו את B. יש כאן הרבה שברים, החישוב פה הסובך פחות ממה שנראה. מצאנו את ערכי A ו-B, הוספנו לסכום הערכים האלה 23 פירות, וקיבלנו בסך הכל 71 פירות. עתה,
לאחר שתרגלנו בעיות יחס מתקדמות, נוכל לפתור בעיות יחס קשות יותר. בהצלחה!